פרשת השבוע, פרשת לך לך. ויאמר אדוני אל אברהם, לך לך מארצך וממולדתך ומבית אביך אל הארץ אשר אראך. ואעשך לגוי גדול, ואברכך ואגדלה שמך, ואהיה ברכה. הקדוש ברוך הוא מבטיח לאברהם, ואברכך מברכך ומקללך אור, ונברכו בך כל משפחות האדמה. תראו כמה ברכות אברהם מקבל. וילך אברהם כאשר דיבר אליו השם. מה אתה מעמד לברוך? וילך איתו לוט, ואברהם בן 5 שנים ו-70 שנה בצאתו מחרן. תראו, הערה קטנה. חשבתי על זה בדרך. הקדוש ברוך הוא אומר לאברהם, לך לך מארצך, ממולדתך, תלך. ואתה יודע מה שם אני אעשה לך? אני שם אברך אותך, אני אגדל את שמך, אתה תבוא, פתאום יתעניינו בך, יגידו, כל העולם מכיר את אברהם, אבינו, כולם יודעים זה אברהם, זה, ואברכך מברכך, משתלם לברך אותך, מי שיברך אותך מבורך, מי שמקלל אותך מכולן, ונברכו בך, תראו כמה דברים טובים הקדוש ברוך הוא מבטיח לאברהם. למה כתוב, וילך אברהם כאשר דיבר אליו השם? דיבר, זה לשון קשה, דיבר איתנו אדוני הארץ קשות, דיבור זה לשון קשה תמיד, אמירה זה לשון רך. אמירה זה לשון ככה מעודן. אפשר לומר, אברהם אבינו, התורה מעידה עליו, תדע לך, כשאברהם הלך, הוא לא הלך בגלל ההבטחות שהקדוש ברוך הוא הבטיח לו. כן, ודאי, תגיד, כל אחד יגידו לו, בוא, תשמע, סע למקום פלוני, אתה יודע כמה ברכות אתה תקבל שם, ככה וככה וככה, רשימה ארוכה של מי שברך, ודאי, משתלם לי לנסוע. אברהם אבינו הלך, כאילו שהקדוש ברוך הוא דיבר איתו קשות. גם אם הקדוש ברוך הוא היה אומר לו, תשמע, אברהם, תלך לשם, ותלך לשם, ויהיה רעב, ויקחו לך את צרה, ויהיה לך בעיות, ויפרו בער, והכל, ואברהם היה הולך, וילך אברהם כאשר דיבר אליו השם. כמו שאברהם אבינו בפרשת העקדה, כשהקדוש ברוך הוא אמר לו, ולך לך אל ארץ המוריה ועלו שם לעולה, גם שם אברהם הלך. אברהם לא עשה חשבונות. מה שהקדוש ברוך הוא אומר, הוא עושה. וילך אברהם כאשר דיבר. כאילו זה דיבור קשה, אני לא עולה בגלל ההבטחות. ואז באמת הקדוש ברוך הוא הגיע לשם, כשאברהם הגיע לשם על הארץ, ויצאו ללכת ארצה כנען, ויבואו ארצה כנען. שואל כאן האלשך הקדוש, למה כתוב ויצאו ללכת ארצה כנען, ויבואו ארצה כנען? מה מחזר על זה? תגיד ויצאו ויבואו ארצה כנען. למה ויצאו ללכת ארצה כנען, ויבואו ארצה כנען? אולי תגיד גם כן עוד הפעם, ויבואו, כמה פעמים ארצה כנען? אומר האלשך הקדוש, תראה, בסוף הפרשה הקודמת, כתוב, ויקח תרח את אברהם בנו, ואת לוט בן הרן בן בנו, ואת שרי כלתו יש את אברהם בנו, ויצאו איתם מאור כסדים ללכת ארצה כנען, ויבואו עד חרן וישבו שם, וימו תרח בחרן. גם תרח יצא מאור כסדים בשביל ללכת ארצה כנען. אבל הוא לא הגיע לארץ כנען. אומר, אתה יודע למה, מה ההבדל? תרח, כשהוא יצא מארץ כנען, כשהוא יצא מאור כסדים, המטרה שלו לא הייתה בשביל להגיע לארץ כנען. המטרה שלו הייתה, תן לי לברוח מאור כסדים, תן לי לברוח מנמרוד הטיפש הזה. נמרוד תפס את אברהם, הבן שלו, זרק אותו לכבשן האש, אם לא שהקדוש ברוך הוא הציל אותו, היה למאכולת אש. הקדוש ברוך הוא הציל אותו, אמנם כל הבלגן הזה היה בגלל תרח, השכל של תרח יש לו אחרי הכל, בגלל שהוא הלשין לנמרוד. אבל אחרי הכל, אחרי תרח לא רצה להיות מהמלך המטופש הזה. מה אתה שורף אנשים בשביל האמונה שלך? בשביל השטויות שלך? תרח רצה לצאת. אבל תרח רצה רק לצאת, ויצאו מאור כסדים ללכת ארצה כנען. אותו מעניין, אני רוצה לצאת. אתה לא מסתכל על הייעוד, המטרה שלך רק לצאת. אז גם לא תגיע לארץ כנען. אבל אצל אברהם התורה מעידה, ויצאו ללכת ארצה כנען. אברהם, נקודת המוצא שלו, למה הוא יצא, זה בשביל ללכת ארצה כנען. הוא רוצה לקיים את דיבור השם. לכן ויבואו ארצה כנען. לכן זה המטרה, הוא השיג את המטרה. באמת הוא הגיע לזה. הוא הגיע לארץ כנען. אבל כל זה בגלל שהוא חשב מראש. הייתה לו מטרה מההתחלה. אני מסמן את נקודת היעד שלי, לאיפה אני צריך להגיע. לא רק נקודת המוצא, אני צריך להגיע למקום מסוים. ככה בן אדם מצליח. תראו אצל אברהם אבינו, זה הפלא ופלא, רואים את זה לאורך כל הדרך. אברהם אבינו,
לא לחינם אנחנו אומרים שהקדוש ברוך הוא, ומצאת את לבבו נאמן לפניך. אברהם אבינו הטביע חותם, רואים את זה לאורך כל העשרה ניסיונות. אברהם מעבר אחד, כל העולם מעבר אחד, אברהם מעבר השני. תדמיינו לעצמכם. בן אדם יבוא ויגיד לך, יבוא ויד. כלפי כל העולם, יגיד לך, תשמע, אני החלטתי שכדור הארץ הוא מרובע. תגיד לו, אתה חתיכת מרובע. מה כדור הארץ מרובע? וכן, אני עשיתי מחקרים, אני מאמין על זה. והוא יזרוק את עצמו לכבשן האש בשביל זה. ירצו לזרוק אותו לכבשן האש, הוא יגיד, אני מוסר את עצמי לכבשן האש. אברהם מסר את עצמו לכבשן האש, זה הפלא ופלא, תראו מה שהוא עשה. אברהם, כשהוא החליט שזהו, זה האמונה, לא היה לו שום ספקות בזה, אז הוא החליט שהוא הולך עם הדרך הזאת עד הסוף. הקדוש ברוך הוא אומר לו, תלך. הוא הולך, הוא מגיע לארץ כנען, נתקע שם ועיר אהב בארץ. אבנו של עולם, מה הבאת אותי? אין לו קושיות. אז אני יורד למצרים. רגע, ואיפה כל הרכוש? הרוויה על אברהם ממצרים, את כל רכושם אשר רכשו, ואת הנפש אשר עשו בחרן, לקחו הרבה רכוש, שהם יצאו מורכסדים. כל הרכוש הזה נגמר, אין רכוש. חלקו צדקות, אברהם אבינו היה מחלק צדקות. צדקתו עומדת לעד. פיזר נתן לאביונים, פיזר, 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 הגיע לפה, ועיר רעב בארץ, מחמת הרעב, הכל נגמר. אין אוכל, הוא לא שואל שאלות. ועיר רעב בארץ, יורדים למצרים. הוא חושב שכשהוא ירד למצרים, אז הוא יציל את עצמו. הוא נפל מן הפח אל הפחת. מגיע למצרים, ויהי כאשר יקריב לבוא מצרים, ויאמר לשרה אשתו, תשמעי, אני מרגיש פה ברוך, אני מריח פה משהו לא טוב, באמת. ותיקח האישה בית פרעה, מסכן, לוקחים לו את שרה. חושב שהקדוש ברוך הוא אומר לו, תחזור בחזרה. הוא חזר למצרים, הוא חזר לארץ כנען, אחרי 3 חודשים. אחרי 3 חודשים נפרד מלוט. אחרי זה שומע מלחמת 4 המלכים. הוא מוסר את עצמו על מלחמת 4 המלכים. לא אכפת לו ללכת. למה הוא מסר את עצמו על מלחמת 4 המלכים? זה דבר פלא לקשה לעצמו. כתוב בהמשך הקדוש, עוד אומרים את זה, מה שהמלכים האלו רצו לקחת את לוט, זה היה בגלל שידעו שלוט הוא בן אחי אברהם. הם רצו לגרור את אברהם למלחמה. הם ידעו שברגע שאנחנו ניקח את לוט, אברהם יבוא למלחמה, וזה יהיה הזמן שאנחנו נוכל למקום בו. נוכל לחסל אותו. למה ארצה להם? אמרפל, אמרפל הוא נמרוד. נמרוד, מה? הוא הרי בייש אותו, בזה שהוא הראה לו שהקדוש ברוך הוא מציל אותו, אז הוא אומר, אין בעיה. עכשיו אנחנו 4 מלכים. עכשיו תראו, 4 מלכים האלו היו חזקים מאוד. ועם כל זה, ויצא מלך סדום ומלך אמורה, יצאו 5 מלכים האלו להילחם איתם. זאת אומרת, זה 5 מלכים שיש להם כוח. זה לא תגיד, אם אין להם כוח, אז מה אתם בכלל יוצאים למלחמה? הם יצאו למלחמה כי יש כוח. ובכל זאת, הפסידו במלחמה. ואברהם לוקח את אליעזר והולך ונלחם למען האמונה שלו. כל זה הלך אברהם בשביל האמונה שלו. תראו מה אברהם עושה, מה אמונה של אדם אחד. מה האמונה? בשביל האמונה הזאת הוא מסר, אבל אברהם הטביע את החותם שלו לדורי דורות. אני חשבתי ככה לעצמי, השם ישמור, רואים מה מי שברך אחד והוא יהיה פרא אדם, רואים מה זה עושה. לדורות, רואים מה זה, והוא יהיה פרא אדם. שתי מילים נתנו להם. תראו מה שקורה. השם ישמור עם הפראות הזאת, לאיפה הם מגיעים. אבל אם והוא יהיה פרא אדם, כל זה נובע בגלל ילד אחד שנתנו לו מי שברך, ועם הגנים שלו הוא יטביע את הפראות שלו לדורות עולם. אברהם אבינו, שהוא היה ראש המאמינים, והוא הטביע את האמונה, הוא הטביע את האמונה לא רק בעצמו, אלא בנו, בכל הדורות שלנו, בכל הדורות, לדורי דורות. זה היה האמונה שנמצאת בכל אחד ואחד מעם ישראל. כל יהודי ויהודי צריך לדעת. הוא בן של אברהם, יצחק ויעקב, והאמונה נמצאת בו, האמונה נמצאת. אם יש איזה משהו שמחסה והוא לא יודע, יש איזה קליפה מעליו, תוריד את הקליפה, הוא יראה את האמונה, האמונה תתנוצץ. ודים סיפר האדמור מנדבורנה בבני ברק, האדמור מנדבורנה היה אדמור גדול, הוא נפטר לפני 4 שנים. ראיתי אותו הרבה פעמים. הוא אמר שהוא אימת את הסיפור הזה, שמע את הסיפור מפי בעל המעשה. סיפר לו יהודי שניגש אליו, ככה מספר היהודי,
היה להם בבניין איזה שכן גלמוד, בן אדם חי לבד, ככה עם חטוטרת בגב שלו. הבן אדם מהעולם לא דיבר מילה, שתקן, לא מתקשר עם אף אחד, שום מילה, שלום שלום בקושי. הוא סיפר שפעם אחת השכן הזה כנראה לא הרגיש טוב, הזמין לעצמו אמבולנס, עוד הצליח להפציר במוקדן שם, תבוא בלי סירנה, שאף אחד לא ידע. אומר, אני מקבל טלפון מבית חולים, יש איזה מישהו שאומר שהוא שכן שלך, תבוא לבקר אותו. הוא בא לבקר אותו, ואז הוא אומר לו, השכן הזה, זיים בחטוטרת, ואז הוא אומר לו שהוא מרגיש שקיצו קרב. ואז הוא אומר לו, תראה, יש לו בן, ככה הוא מספר לו, אומר לו שיש לו בן שנמצא בחוץ לארץ, והבן הזה שר מן הדרך, הבן הזה התרחק. והוא מבקש ממנו, ככה הוא אומר לו, אני מבקש ממך, שאתה תקנה לו תפילין. אומר לו, כל זמן שאני בחיים חיותי, לא יכלתי להחזיר אותו. אבל כשאני אהיה למעלה בשמיים, אני אחזיר אותו. אני מבקש ממך שאתה תקנה לו תפילין, ובבוא היום כשיתקשרו איתך, אז אתה תיתן לו את התפילין ותדריך אותו. אומר שראיתי שזה שעת הכושר, אז אמרתי לו, ספר לי קצת, מה העבר שלך, מאיפה באת? ואז הוא סיפר לו, אמר לו, שהוא היה ילד בחוץ לארץ, הוא התייתם כשהוא היה עדיין ילד, ולא היה לו אוכל, לא היה לו כסף אפילו לשלם למלמד. אז הוא הזכיר את עצמו לאחד שמוכר נרות, ואמר לו, לאותו אחד שמוכר נרות, חצי ממה שמגיע לי, תשלם למלמד, שילמד אותי תורה, וחצי, תדאג לי, לאוכל, לבגדים, ואני אקח את הנרות שאתה מייצר, וילך ויסתובב וימכור את כל התכולה של הנרות, אני מורח חינם אל כסף, אני המשלוחן שלך. אומר, ביום אחד, כשעליתי לאחד הבניינים, היו שם עין שדלו מעלה, אנשים שלא אגונים, והם נמסו למשוך אותי לדברים שהם, השם ישמור, הפך מהקדושה. אומר, תפסו אותי, וזה דירה בקומה שלישית. אומר, הייתי שאין לי מנוס, פתחתי את החלון, קפצתי מקומה שלישית. אומר, חודשים שכבתי בבית חולים, והחטוטרת שעל הגב זה המזכרת מאז. הוא מספר שהוא התאלמן ויש לו ילד אחד שנמצא בחוץ לארץ. ואז הוא סיפר לו, זהו, זה מה שביקשתי, הילד, אני אעתיר עליו מלמעלה שהוא יחזור בתשובה. הוא נפרד ממנו. למחרת קראו לו עוד פעם מהבית חולים, אמרו לו, בוא תשמע, תגיד קריאת שמע, ומניין מצומצם של אנשים ליווה אותו למנוחת עולמים. אחרי תקופה מסוימת הוא קיבל איזו, לא, זה לא הזמן להאריך, קיבל איזושהי תקשורת, מישהו תקשר איתו בנוגע לילד שלו, הילד שלו אמר לו, באותו יום שאבא שלו נפטר, הוא נסע, פתאום הוא סטה מהמסלול, הרכב התהפך, הוא יצא בניסי ניסים. מישהו בא לבקר אותו, ואז מישהו קישר אותו בינו לבין השכן שלו, הוא חזר בתשובה שלמה, חזר למוטב. אבל תראו מה זה ילד שיודע למסור את עצמו על האמונה. זה אברהם אבינו הטביע את החותם. יש אמונה בכל אחד. אברהם הטביע את הכוח של הניסיונות, שהאדם יכול לעמוד בניסיונות בכל מצב שיהיה. רק אדם צריך להאמין בזה. והאמין בהשם, בהשם יחשבה לו צדקה. זה הכוח של האמונה. תראו, אחרי פרשת, אחרי מלחמת ארבעת המלכים, אז כתוב, אחר הדברים האלה היה דבר השם אל אברהם במחזה לאמור, אל תירא אברהם, אנוכי מגן לך שכרך הרבה מאוד. ויאמר אברהם, אדוני אלוהים, מה תיתן לי? ואנוכי הולך ערירי ובן משק ביתי ודמשק אליעזר. ואז והנה דבר השם אליו לאמור, לא יירא שכה זה, ויוצא אותו החוצה, ויאמר, הבט נא השמיים וספור הכוכבים, תוכל לספור? כה יהיה זרעיך. דבר אפלה ופלא. מה קרה אברהם נזכר פתאום? שאומר לו, אדוני, מה תיתן לי? אנוכי הולך ערירי. ואז הקדוש ברוך הוא אומר לו, צא החוצה, ספור הכוכבים. רש"י אומר, צא החוצה, צא מהתגננות שלך. ישראל מעל המזל. תפסיק. אברהם לא יולד. אברהם יולד. אתה תלד, יהיה לך ילדים, כה יהיה זרעיך. מה הפירוש בזה?
הגמרא אומרת במסכת שבת, ישראל מעל המזל. ישראל הם לא תחת המזל. שואלים התוספות שם, אבל הגמרא אומרת בסוף מסכת מועד קטן, שבנים, חיים ומזונות, זה תלוי במזל. ככה שואלים התוספות. אז מה אתה אומר שישראל מעל המזל? כתוב שבנים, אם יהיה לאדם ילדים או לא, או חיים ומזונות, זה הכל תלוי במזל, זה לא תלוי בזכויות. תלוי במזל. אומרים התוספות, עם ישראל, נכון, זה תלוי במזל. אבל יהודי, אם יש לו זכות גדולה, יכול להתעלות מעל המזל. זכות גדולה. מה זה זכות גדולה? הגמרא אומרת במסכת בבא בתרא, הגמרא מספרת שהייתה איזה גויה אחת, שלחה ארנק של כסף לרב יוסף, ואומרת לו, תעשה בזה מצווה גדולה. אז רב יוסף ישב והסתפק, מה זה נקרא מצווה גדולה? הגמרא אומרת, בא אביי, ופשט לו, אמר לו, פדיון שבויים, זה נקרא מצווה גדולה. אז למדנו שפדיון שבויים זה נקרא מצווה גדולה. ומצווה גדולה, אז בן אדם יכול להתעלות מעל המזל. אפילו אם במזל כתוב לו דבר מסוים, מצווה גדולה מעלה אותו מעל המזל. לזה אפלה ופלא. אברהם אבינו פה, הוא עשה פדיון שבויים. הוא הלך הרי והציל את לוט. הציל את כל סדום. פדיון שבויים זה זכות גדולה. זה מצווה גדולה. אברהם אבינו, הוא שומע מהקדוש ברוך הוא, אל תראה אברהם, זכרך הרבה מאוד, אתה עשית מצווה גדולה. אומר לאברהם, אם עשיתי מצווה גדולה, אז מגיע לי להתעלות מעל המזל, נכון? אין לי לא נתת זרע. בנים, חיים ומזונות, זה תלוי במזל. אבל אני אין לי. אומר לה, הקדוש ברוך הוא, צא מההצטגננות שלך, אתה מעל המזל, אתה יש לך זכות גדולה. פדיון שבוי, מי שיש לו זכות גדולה, הוא מעל המזל. עוד דבר קטן, תראו, לוט זכה, קיבל את עמון, קיבל את מואב, זה שתי ארצות, שהקדוש ברוך הוא אמר למשה רבנו, אל תתגר בה, לא להתגרות איתם. לוט הלך לסדום, ישב שם בסדום, היה שופט שלהם, גם אחרי שבאו המלאכים ונלחמו, הוא לא לומד לקח. הלך עוד הפעם וחזר חזר לשם. ולוט ניצן. לוט ניצן וקיבל שתי ארצות. על מה ולמה? אומר רש"י הוא שתק. כשהוא הגיע למצרים, יכל להגיד, אתם יודעים, זה אשתו, זה לא אחותו. עכשיו איננו, אם לוט היה אומר כזה דבר, איך היינו מסתכלים עליו? זה מושחת, אתה לא מתבייש. זה בדוד שלך, גידל אותך, אימץ אותך כמו בן, לקח אותך, וגם ללוט ההולך את אברהם, היצול ובקר מהולד. כל מה שיש לך, זה בזכות אברהם. עוד יש לך משהו להגיד, שאנחנו שתקת, מגיע לך בכלל, מגיע, הפוך. אסור לו להגיד, כאילו מצד השכל הישר, אתה לא מתבייש, איפה ההגינות, איפה טיפה תהיה מוסר, איפה המוסריות? ובכל זאת, הוא שתק. תראו כמה שכר אדם מקבל על שתיקה. שתיקה, בולם פיו בשעת מריבה. זה שתיקה, תראו מה זה, אדם ששותק, זוכה לו ולדורות עולם. ואנחנו צריכים לסיים את צמרחן עמנו, שתעמוד לזכות לעם ישראל, תעמוד לנו, שזה הפטירה שלה. כתוב אצל רחל, אצל יעקב אבינו, כשיעקב אומרת לו רחל, אבא לבנים, ואם אין מתה אנוכי, ואי חרף יעקב ברחל. אומר לה, תחת אלוהים, אני, אשר מנע ממך בריבתי. כאן היה חרון אף. כשלבן החליף ליעקב, ויהי בבוקר והנה אליה, ויאמר יעקב ללבן, לא מרים איתני, ויאמר, אפילו לא וידבר, לא דיבור קשה, ויאמר יעקב ללבן, לא מרים איתני, למה עשית לי את הדבר הזה? היה צריך להיות כתוב, ויהי חרף יעקב בלבן, ויהי קצוף עליו, תתבייש לך, אני שבע שנים אומר אותך בשביל זה. לא, לא. זה לא אתה לבן. הקדוש ברוך הוא סיבב את זה מלמעלה. אבל רחל, כשהיא מבקשת ממני אבא לי בני ועם עין מתה, אנוכי, אני לא מבין אותך. אתה חת אלוהים אני. כשאת מבקשת ממני דבר שזה לא קשור אליי, כשזה קשור לקדוש ברוך הוא, אז באמת אני יכול להגיד, ויהי חרף יעקב. אבל כשלבן עושה משהו ליעקב, החליף לו את שתי אנשים, ויאמר יעקב ללבן, חביבי, זה לא אתה. אם הקדוש ברוך הוא עשה את זה, זה לטובה. אני לא מבין, זה לטובה. אבל למה רים איתני? בלי חרון אף. ובאמת, יצא מזה שכר גדול. הרי בגלל הוויתור הזה שרחל ויתרה ללאה, אז אנחנו זכינו. אז בגלל הוויתור,
אז בשבילך רחל אני מרחם על בנייך. בשבילך באו אברהם, יצחק, יעקב, משה, אף אחד לא נענה. כל שיחות שלא נענו, אברהם, יצחק ויעקב. ורחל, בשבילך רחל אני מרחם על בנייך. כל זה למה? בשביל התחלופה הזאת. אם לבן היה יודע על הזכויות שיצאו מזה, אני לא יודע אם היה עושה את זה. אבל זה הזכויות, זכויות של ויתור. זה הזכויות שהקדוש ברוך הוא אמר, בשבילך רחל, נזכה בעזרת השם, שתעמוד רחל אמנו לפני הקדוש ברוך הוא, שהקדוש ברוך הוא יפיל על אויבינו אימתה ופחד, ישמיד אותם, חרבם תבוא בליבם, כשתותם תישברנה, ויגאל אותנו בגאולת עולמים, במהרה בימינו, אמן. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.